אוקיי, חברים, בואו תפנו בבקשה אש ומטף, רק אפשר לרדת בבקשה. והגענו למקום הראשון, חברים. איזה אתם נכנסים? וואו, איך כל העיניים נשואות. במקום הראשון, פורים 2015, סטרטוסיס. בואו נקבל את המלכה, עלמה אדמר! איזה מגיעות בבית! וואו, וואו, וואו! המלכה אינה מדהימה! היא המלכה בלתי גרמנית! אפשר לעשות ריקוד! עדנה, יש לך משהו להגיד, באמת, The Oscar go to עדנה, יש לך משהו להגיד ככה לכולם על הספייה שלה? רחמת לא יפתר. כפיים לעלמה עדנה, היא זוכה, חברים, בחופשה זוגית בארץ, מגיע לך, עדנה, את באה, אתם יודעים, את רוצה, בכיף אני אבוא איתך. מחיאות כפיים לעלמה עדנה שלנו, הזוכה גדולה! ותודה רבה לכל שאר המשתתפים, הייתם מדהימים, תודה רבה על ההשקעה, תמשיכו, גם שנה הבאה להשקיע, מגיע לכם, תודה רבה פעם אחד. אי אפשר לרדת.